חרם בשבילי זה שלא מתייחסים לילדים, שלא משחקים איתם בהפסקה, שאין להם מה לעשות בבית ספר. בשבילי חרם זה להצליח במשהו ושיקנו לך בו, שלא יפרגנו לך, שיפתחו עליך קבוצות בוואטסאפ ויסנאו אותך כל כך, אז שאתה תנסה פשוט לאבד את החיים שלך בגללם. חרם בשבילי זה קבוצה של ילדים שלא לימדו אותם לאהוב, והם מתוסכלים מזה, אז הם מוציאים את זה על אותם ילדים שכן לימדו אותם לאהוב. בשבילי חרם זה להגיע ב8 בבוקר לבית ספר ולראות גרפיטי ענק על הקיר עם הכיתוב רותם פר שרמוטה, ולהיכנס לבית ספר ושילדים זורקים עליי מלא קונפטי כל פעם שהמורה מסתובבת. חרם בשבילי זו התוצאה של חברה שמקבלת ילדים עם יותר מדי אגרסיות ומתרצת את האגרסיות שלהם בתירוצים של משברים שיכולים לקרות בחיים. חינוך מהבית שהוא אינו נכון, והוא בעצם מאוד מופנה לקבלה של אנשים ספציפיים ולא לקבלת כולם. כששואלים אותי מה זה חרם, חרם זה בעצם להרוס חיים של בן אדם. חרם זה לרמוז את הכבוד של אותו אדם שמחרימים. למה? כי הוא לא נראה להם טוב בעין לאותם ילדים. כי הוא לא מסתדר להם בתדמית שלו, איך שהוא נראה. בעיניי חרם זו ראייה צרה לעולם. זה מתחיל בחינוך, בעצם חוסר חינוך. הרבה פעמים הליכה אחרי העדר. זה ילדים שהדרך אל עצמם עוד ארוכה, וזה פוגע גם בהם כי הם כל כך יכעסו על עצמם בעתיד, כי ברור שזה עניין של זמן עד שהם יבינו ויתבגרו, והם יסחבו גם הם את זה עם עצמם, וגם כמובן שהמוכרם סוחב את זה איתו, נשיקות ואהבת חינם.